יאללה, חזרנו בריאים ושלמים מתשעה חודשים בצפון ודרום אמריקה, אבל יש כל כך הרבה ציוד לפרוק. הפרה על סברס, הספונסרים היקרים שלי, שהכינו לי מין ערכת ניקוי כזאת לכל הציוד, ואני הולך ללמד אתכם עכשיו איך מטפלים בציוד אחרי שחוזרים הביתה. מתחילים עם הצרה הכי גדולה שלי בחיים כרגע, נעליים עם בוץ מהאמזונס, הביצות התובעניות של האמזונס, כנראה הזיקו לנעל. בוא נתחיל לנקות. תראו, הנעל הזאת היא נעל של עקו, נעל די עמידה, והיא באמת מטונפת עם מלא בוץ. עדיף לא להרטיב את הנעל, אבל במקרה שיש לכם נעל כזו שהיא 100% עמידה במים, אני משתדל כמה שפחות, ועם מברשת פשוט להוריד את כל הבוץ. זה קצת עבודה מגעילה, אבל מה נעשה? כמו שאתם רואים, כמו שהבטחתי, הנעל באמת חסומה ממים וכמעט ולא רטוב. זה נכנסים לקצה השני, נוציא את זה, גם שיתברר וגם שהנעל תתייבש עד הסוף. אם יש עוד קטעמים, נשאר עוד קצת בוץ שקשה למברשת להגיע, אפשר פשוט עם מטלית לעבור לנקות אותם. יאללה בלגן. איזה לא מצחיק, איזה לא מצחיק. הנה, הסתפרתי באמצע הסרטון מי היה מאמין. חבר'ה, אחרי שהנעל הזאת יבשה ונקייה ויפה, אני הולך למרוח עליה וקס. וקס הוא בעצם משחה שעוזרת להאריך את משך חיי הנעל, חברים. בעיקר מגבירה את הבידוד מהמים. אז הכי פשוט בעולם, לוקחים פה מגבת שבמקרה הכינו אותי מראש, מורחים ומורחים רק על האזור בנעל שעשוי מאור. זה ממש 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 מאריך את חיי הנעל ומונע ממים להיכנס ולחדור בהמשך. אז ממליץ מאוד, זה לא עולה יותר מדי ואחלה מוצר. מנקים את האוהל. עכשיו לחלק הכי הכי מעצבן, לנקות את המוצ'ילה. חבר'ה, המוצ'ילה מסריחה מבוץ זהה ומה שאתם לא רוצים. בואו נתחיל. לוקח גיגית, שמתי בה מלא אבקת כביסה. זהו, מלאתי גיגית מלאה במים ואבקת כביסה. עכשיו אני הולך לטבול את התיק ופשוט לקלח אותו, כמו שעושים עם תינוקות. כמה נונסנס, אלוהים, כמה שטויות אתה מדבר, וואד. אין יותר לכלוכים. זהו, יאללה, איזה כיף שיש לי גדר. נתלה את זה פה כמה שעות, מחר בבוקר, כמו חדש. זהו חברים, סיימתי לנקות את הציוד והוא מריח מואה. וואלה, אני מטייל כבר לא מעט זמן ולא כל כך יוצא לי לנקות את הציוד ביום יום, וזה די חבל, כי זה מרגיש הרבה יותר טוב ותכלס גם מעריך לציוד את החיים משמעותית. אז תנקו את הציוד ומוזמנים להתייעץ איתי או עם סברס. זהו, אני הולך להתפנק לי בחדר שלי בבידוד. סלמת!